טוב רבותיי, שאלה הבאה. המעשה שלפנינו התרחש אצל שני שכנים, ראובן ושמעון, שאינם שכנים בווילה משותפת. לשני השכנים יש חניון משותף מקורה ונעול, בו מכנים הם את מכוניותיהם המפוארות. והנה לילה אחד, כאשר עמד ראובן להחנות את רכבו בחניון, ערבו לו שני שודדים, ומיד שעמד לצאת מרכבו התנפלו עליו וחטפו את מפתח מכוניתו. בצר לו אמר ראובן לשודדים, עד שאתם לוקחים את מכוניתי ששווה בסך הכל 100,000 שקל, הנה יש כאן מכונית הרבה יותר חדישה ומעולה ששכני ששוויה כפול, כדאי שתיקחו אותה במקום את שלי. רעיון מצוין, הגיבו השודדים, כעת ניקח גם את שלו וגם את שלך. השודדים הצליחו לפרוץ גם את מכוניתו של שמעון ויצאו מהחניון, בדערה עם שתי המכוניות. נו, כולם בטוחים שראובן המוסר אינו רשע מרושע, אך מסתבר שהוא אינו רשע ולא מרושע. מאוחר יותר גילה את סיבת החלטתו למסור את מכוניתו של שכנו לשודדים. לא עלה בדעתי לרגע למסור את רכבו של שכני שמעון תחת רכבי, אלא שמאחר ולמכונית של שמעון מחובר איתורן שהוא מכשיר המודיע על מיקומה המדויק של הרכב על ידי תקשורת לוויינית, חשבתי בליבי שכדאי יותר שיקחו לעת עתה את מכוניתו עד שתעלה המשטרה לקבותיהם באמצעות האיתורן. ומה הראה לבסוף? אכן לא חלפו שעות רבות והמשטרה התרה בעזרת האיתורן את השודדים ממש לפני כניסתם לעיר עזה. בסייעתא דשמיא חזרו שתי המכוניות אל ראובן ואל שמעון. ועכשיו בא ראובן ושאלתו בפיו. בתחילה שמחתי בליבי על התושייה במסירת רכבו של שכני, אך כעת התעורר אצלי נקיפות מצפון שמה לא נהגתי בדין. האם לאור הנסיבות היה מותר לי למסור את רכבו של שמעון, ואם היה אסור לנהוג כן, כיצד עליי לתקן חטא זה? ובכן רבותיי, תשובה. בוודאי שראובן עבר על איסור במסירת רכבו של שמעון לגנבים, והגם שלבסוף הוחזר רכבו של שמעון בשלמות, מכל מקום היה סיכוי גדול שלא היה חוזר, וברור שלראובן היה אסור למסור את הרכב ולסמוך על כך שהמשטרה תיאתר את הגנבים ותשיב את הרכב. וכפי שראינו, רק בדרך נס נתפסו הגנבים ממש לפני הגעתם לעזה. מובן מאליו שראובן חייב לשלם את מלוא הפסד ההוצאות הדלק שנגרמו לשמעון מחמת מסירת רכבו, כי המציל עצמו, אפילו את נפשו על ידי מסירת ממון חברו, חייב לשלם לחברו את כל הפסדיו. ככה כתוב כמובן בשולחן ערוך חושן משפט, סימן שפ"ח, סימן ב'. הוסיף הגאון רב זילברשטיין שליטה ואמר לי, ראובן, היות ועל ידי מסירת הרכב נהנית ממכשיר האיתורן שהתקין שכנך והוציא עליו הוצאות, ראוי איפה שתשלם מעט עבור הנאה זו באופן שתשתתף בשליש מדמי התקנת האיתורן. לסיכום, לראובן אסור למסור לגנבים את רכבו של שכנו, וראוי שישלם לשכנו שליש מדמי התקנת האיתורן. חזק וברוך.